ערב טוב לכם, שבוע טוב, ברוכים הבאים לבלומפילד, עונה חדשה, מחזור הפתיחה, בית"ר ירושלים פוגשת את מ"ס אשדוד, והקהל של בית"ר הבטיח וקיים, הצגה גדולה בבלומפילד. עכשיו ניסיון של הג'יי להוציא קדימה את מ"ס אשדוד, ועכשיו יכולה לתפוס את בית"ר לא מוכנה. כדור טוב, והנה בעיטה חלשה. אבל אשדוד עם הניסיון הראשון, סתיו נחמני שחומק שם. ללא ספק, ללא ספק. חיכינו לדקה התשיעית, והנה אמרת בינתיים הכדור הזה טוב, והכדור נהדף! שועה עם המון טאץ', היה פה תרגיל נפלא של חסימה. הכדור שהרוש חייב לקחת. קו שמאל מורוזוב, אבל הכדור הזה אל מוזי, מוזי מצליח להשתלט עליו ונופל, או מופל, וזה פנדל! תחילת המגע בחוץ. נכון. עכשיו, אם באמת מפרשים את זה אין פה ניסיון ללכת לכדור, זה גם אדום, כי זה מחוץ לרחבה. יש פה מקום למניעת שער בטוח וכרטיס אדום. האם זו הסיבה שקראו לשניר לוי? לא נהיה פה, כן. וכרטיס אדום. כרטיס אדום. ואין פנדל. שועה בועט את הכדור, מקשיט את הכדור למשקוף והחוצה. אז לפחות בהיבט הזה אשדוד נרגעה, זה לא גם אדום וגם שער, זה רק אדום. לוי מקבל את הכדור בחזרה, מעביר אותו בנגיעה אחת. הנה הפיתה, וואו! חיכינו לדבר כזה. טוואמאסי. ובינתיים בצד השני מתפרצת שמסתיימת עם בעיטה, וקרן לא, אין קרן. זה האיש הכי פעיל בבית"ר. הכי פעיל, מהיר, לא מדויק. נכון, אבל הוא מנסה, הוא כל הזמן עושה תנועות עומק. מחוץ לרחבה ממתין ירין לוי, 6 צהובים שחורים ברחבה, ומרסלן כמובן עולה מעל כולם. טוען שהרוש נגע בכדור. עוזר באמצע, ולכן שוב, לדעתי הוא כן יעשה שינוי מחצית, וג'ורג' מצטרף לחוליית ההתקפה. הנה ההזדמנות האחרונה במחצית הזו, והבעיטה, והכדור נכנס! זה קרה לגדולים ממנו, זה עוד יקרה לרבים וטובים, אבל אריאל הרוש ירד למחצית הזו עם הידיים על הפנים, עם מחשבות. ביציאה קדימה עכשיו, שועה מקבל את הכדור, מוזי בצד הרחוק, שועה מעביר את זה, זה מגיע אל יונה, תראו כמה פנוי מוזי, יונה רואה, והנה מוזי, והנה 2-0! על זה חלם יצחקי הלילה, רגע לפני שהגיע לבלומפילד, על זה בדיוק בית"ר ירושלים חלמה, על הטיקי טקה, על שועה, על יונה, והנה מוזי מבקיע ומכפיל. יש קשר ישיר בין מה שרענן דיווח שיצחקי ביקש במחצית למה שקרה פה. הנה התנועת עומק לאזור ששועה מפנה, הפעם מקשר יונה. והנה ססנו חוטף את זה. הרבה שחקנים של בית"ר שם, המון שחקנים של בית"ר. שועה מקבל, שועה יורה, הרוש הפעם לוקח. אני חושב שהיה אפשר להוציא יותר. בהחלט. אולי במצב נייח הם יכולים לחזור לעניינים. הנה הנגיחה, והכדור הולך אל הרשת. מ"ס אשדוד חוזרת למשחק. לדעתי שער עצמי של מורוזוב. פשוט שעננות בעמידה באזורית, ובאזורית הכל הזמן צריך להיות קפיצי ומוכן. הנה פה מורוזוב, בוא נראה אם הוא נגע אחרון. כן, כן, שער עצמי. שער עצמי, ולפתע פתאום המשחק הזה נפתח. הנה אברג'יל מעביר את הכדור טוב, התקפה של אשדוד שיכולה להסתיים עם שער שוויון. הנה הבעיטה עדיפה של סילבה. איום רביעי של אשדוד מחצית שנייה מול 4 איומים של בית"ר, וזה היה קרוב. היה המון זמן. תראה, אשדוד מגיעה למצב שעם יתרון מספרי, זה 5-4. ובינתיים מתפתחת התקפה, מיכה מעביר את זה מצוין, והנה בא השלישי! איזה יופי! בית"ר ירושלים מציגה את השחקנים החדשים שלה עם הוותיקים שלה, וחוגגת כאן את 3-1. סילבה קאני, איזו בחורה! שועה
הכדור מצוין, מגיע בזמן, סילבה קאני מגיע ובועט את זה לעמוד, כמעט ליד העמוד, מהצד הלא נכון. מתחיל, הקהל של בית"ר מתחיל להרגיש. מקבל תיאבון. בדיוק. ובינתיים, מ"ס אשדוד, לא רק לא מוותרת, גם מבקיעה! מוצ'ה! הנה הדקה 85, בואכה 86, ברק יצחקי לא מאמין שזה קורה לו. מ"ס אשדוד מראה לכולנו שצריך להמתין. מוצ'ה, מחצית נהדרת שלו. נכון, נקודת אור באשדוד, תראה את זה סנו. נותן לרועי לוי לעבור אותו כל כך בקלות, סגירה נוראית. חץ אשדודי, מרטין מעביר את הכדור, כנען. אשדוד עכשיו עם 4 שממתינים לכדור של רועי לוי, והוא יכול לבעוט, והוא מסיט את הכדור, והאם זה בא עכשיו? זה לא! איזו הזדמנות של אשדוד להשוות, איזו דרמה בדקה ה-90. אלי לוי כבר קפץ, אבל הכדור קפץ מעל השער. וואו, איזו הזדמנות של שלו ארוש, פעולה גדולה, עוד פעולה התקפית גדולה של רועי לוי. בית"ר ירושלים מנצחת בקושי, אבל מנצחת את מ"ס אשדוד 3-2 בבלומפילד במחזור הפתיחה, ועושה משהו שלא עשתה 17 שנים, לנצח בבית במחזור הראשון.